כשאני התחלתי את הדבר הזה, קניתי סקיף, זה סקיף, זה קייס קטן, ואמרתי, טוב, אני רוצה את זה לצורך אולפני נטו, לקחתי כמה אוסילטורים, לקחתי כמה פילטרים, ולאט לאט גיליתי שאני צריך יותר, ובסוף מצאתי את עצמי עם הדבר הזה. הצרכים שלי השתנו תוך כדי, בגלל זה קניתי עוד מודולים ששינו את הייעוד של הסינט, והיום אני יכול באמת לעלות עם זה לייב, ואני יכול גם לסנכרן את זה עם המחשב, ואני יכול לעשות סאונדים שהם יותר קלאסיים, כאילו סאונד מונופוני וכאילו בסינתזה חיסורית, או שאני יכול לעשות את זה הפוך, אני יכול לעשות את זה ברינג, ואני יכול לעשות את זה אדיטיב, כי עם הזמן אספתי מודולים שהם יותר ווסט קוסט, וווסט קוסט זאת גישה שבונה את הסאונד מלמטה, אם היא גל מאוד מאוד פשוט, הופכת אותו למשהו יותר קומפלקס, בניגוד לאיסט קוסט, שזה כמו מוג, שזה לקחת גל מרובע, שהוא מאוד עשיר, להעביר אותו דרך פילטר, וככה להגיע לטון שלי, נכון? אז הגעתי למצב שיש לי פה כזה, שאני יכול לעשות שילוב של שתי הגישות האלה, ויום אחד פשוט כאילו היה לי תקציב, הוספתי טופים, סבבה?